איך לקצוץ את התפרחת שלנו לשימוש בוופורייזר. בשביל זה נצטרך גריינדר או זוג מספריים קטנות. מה שנעשה הוא ניקח את פרח הקנאביס שלנו, נוודא שאין לנו ענפים כדי להימנע מכאבי ראש מיותרים, נכניס אותו לתוך הגריינדר, נבצע 3-4 סיבובים כדי לשמור על התפרחת בגודל נכון לזרימת אוויר. גודל התפרחת הוא בגודל כזה, פחות או יותר כמו עדשים לפני בישול, וזה מה שיגרום לנו לזרימת אוויר תקינה בוופורייזר.